הג'ודו של הגברים, אורן סמדג'ה. שלום אורן, ערב טוב, מזל טוב על הניצחון שלך הערב. מילה שלך. רגע, אורן. מילה שלך אורן על ההישג הזה? אנחנו בשידור חי בערוץ 12? אורן, אנחנו כאן עם יונית לוי במהדורה המרכזית, אפשר מילה ממך? תחכו לנו ללייב, תחכו לנו ללייב. הנה, אז אנחנו בדיוק כאן עם אורן סמדג'ה, מאמן הגברים, מיד הוא ייתן עוד כמה מילים. אני בכל זאת אורן, מילה על ההישג שלך הערב הזה. אבל אתם מפריעים לנו, אתם מפריעים, רגע, חבר'ה, אתם מסתירים לצד. ייתן עכשיו הצהרה. אז אורן, מיד יסתפק לנו הצהרה. אתה בעצם רשות גדולה מן הסתם של... אנחנו באוויר, אנחנו נמצאים כרגע בשידור חי. אורן, בכל זאת, מילה ממך אפשר על ההישג הזה? תעברו אלינו. אוקיי, אז בינתיים עד שאורן יחליט את הדברים, צריך לומר כאן שזה הסיפור שלנו.